שלום אישה יקרה, הפעם אני רוצה להזמין אותך לכנס מיוחד במינו שהוא לא מיועד לכל אישה, הוא מיועד לנשים מסוימות שמתמודדות, אבל גם אם את לא הקהל יעד, אולי יש לך חברה שמתמודדת ואת ממש ממש יכולה לעזור לה. בגלל שהפעם הנושא הוא מאוד מאוד רגיש, אני לא אדבר עליו לבד, אלא הזמנתי רבנים מחוגים ומגזרים שונים, אנשי מקצוע ומטפלים עם ניסיון מעל 20 שנה, אנחנו נהיה 14 שנה. מרצים ומרצות. בשנה שעברה עשינו כנסים בנושאים דומים והתגובות ממש הדהימו גם אותנו. אנחנו קיבלנו תגובות מנשים שסבלו המון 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 שנים בגלל ראייה לא נכונה של המציאות וגם השקפה לא מדויקת, ובכנס הזה הם הבינו בדיוק מה עליהם לעשות לפי דעת התורה האמיתית כדי להיגאל מהסבל העמוק שהן עוברות, וקיבלו הדרכה מעשית ועמוקה למצבים מאוד מאתגרים שהן מצויות בהם. הכנס יעסוק בטיפול באלימות כלפי נשים על כל סוגיה, ודווקא לא אלימות אקטיבית, אלא דווקא אלימות פסיבית שאף אחד כמעט לא מדבר עליה, ונשים לא תמיד יודעות בכלל שנמצאות במצב של אלימות. ורוב האנשים שנמצאים מסביב לאישה שסובלת, הם לא ממש מודעים למצב שהיא נמצאת, והם לא יודעים איך להתמודד איתו, לעומת אלימות אקטיבית שכולם אומרים, אוקיי, אז מהר תזמין משטרה, תצאי מהבית. פה אנחנו מדברים על אלימות מילולית, אלימות כלכלית, אלימות רגשית, התעללות והתעלמות, ואלימות רוחנית. זה דברים שמושגים שצריך ללמוד אותם. המטרה של הפאנל הזה היא לתת מענה לנשים שלא יכולות לממן טיפול באלפי שקלים, ולהעניק להם גישה מדויקת לטיפול עצמי בכאב שלהם, עם באמת דרכי התמודדות תורנית. זה מוקדש לכל מי שמתמודדת, וגם למי שנמצאת, כן, בתוך, במשפחה של מישהי שמתמודדת, מיועד לקהל הרחב לנשות מקצוע, כדי להעמיק את המודעות ויכולת הסיוע. טיפול באישה כזו זה לא כמו טיפול באישה שהיא במערכת יחסים שאין בה אלימות. תזמיני חברה שמתמודדת, תשלחי את זה לקבוצות, אי אפשר לדעת באיזה קבוצה תמצאי אישה שמתמודדת והיא זקוקה לחומרים האלה ממש כמו מים לנפש עייפה. בכנס הזה אתם תקבלו דרכים לזיהוי המצב, מה בעצם המצב התקין שאישה אמורה לחיות בה ומה המצב שהוא לא תקין, איך מתמודדים על פי השקפת התורה הנכונה. כל אישה צריכה לדעת שהיא לא נבראה לסבול, ואם את מרגישה סבל וכאב בתוך הזוגיות שלך, אז תדעי שמשהו שם לא מדויק. ובכנס הזה אנחנו ממש נלמד אותך איך לצמצם את הסבל ולטפל בכאב. בכנסים הקודמים הם החליפו באמת עשרות טיפולים. נשים שהיו בטיפולים שנים ולא קיבלו את המענה, קיבלו. הם קיבלו בכנסים האלה מענה עמוק ומקצועי למצב שהם נמצאות בהם. כשהמציאות על שיבורים של בך, זה פשוט כללה, כללה שהייתה בחטא אדם הראשון, כמו שיש כללה בזיעת אפיך תאכל לחם, ואין שום מצווה שאדם כל החיים יעבוד בעשר אצבעותיו, ברוך השם בדורנו זה מתרחק והולך מאיתנו, כמו כל הכללות האחרות שהולכות, ואנחנו ברוך השם נמצאים בתהליך של תיקון. וגם התהליך של הדבר הזה הוא לא תהליך שאנחנו צריכים לקדם אותו, אלא בסביב זה באה הלכה ואומרת, שאדם חייב לאהוב את אשתו כגופו ולכבד אותה יותר מגופו. השאלה מה קורה כשיש מצב של קלקול, כשאנחנו עוסקים בזה עכשיו. שכאשר יש קלקול ויש אי הבנה, צריך לעשות סטופ. זאת אומרת, לעצור את מהלך החיים ולהגיד, זה לא מקובל. לא מקובל מכות, לא מקובל אלבון, לא מקובל שמתייחסים אישה כאל חפץ. ההלכה אומרת שאדם חייב לפייס את אשתו. מה פירוש לפייס את אשתו? ליצור קשר נפשי. חשוב לי גם להדגיש, היציאה מהסבל הנשי הוא לא תמיד דווקא כרוך בפרידה. יש לנו דרכים מגוונות ללמד את אנשים איך להבין את המציאות ולהבין את כיוון התיקון שלהם ולחזק שרירים חלשים, כמו למשל היכולת להציב גבול, היכולת להתחבר על עצמך, להיות קשובה על עצמך, לתקן את התקשורת. אז המרצים שהוא איתנו הם באמת מגוונים ונרחבים. יהיה איתנו קודם כל את הרב שמואל אליהו, שידבר איתנו על אלימות דוקטור מולי גרוסמן,
שידבר על התעללות והתעלמות, דוקטור עדה מיכל ויינשטיין שהיא מומחית לנפגעי נרקיסיזם, דוקטור שמעון בורשן שהוא פסיכיאטר, הרב לבנון ידבר איתנו על אלימות כלכלית, הרב אליהו בן סימון יועץ נישואים ומשפחה הוא ידבר על אלימות רוחנית בזווית מאוד מאוד מרתקת, הרב יוני לוי מראשי ארגון קהלים ידבר גם, דוקטור יחיאל קאסל שהוא מומחה בחינוך ומוגנות ידבר איתנו על אלימות רגשית, הרב אליהו חיאיוב ידבר על אלימות נפשית ומילולית, הרב יהושע שפירה ידבר על זוגיות בתוך אלימות, מה המחירים ומה צריך לעשות במקרים קיצוניים, דוקטור יחיאל הררי ידבר על אלימות רגשית. אז אני מבקשת ממך, יש המון נשים שיצאו לגאולה לאור גדול בשנה שעברה, ויש עוד מלא נשים לצערנו שנמצאות במצרים בגלות, בבקשה תעבירי להם את הקישור, תפרסמי את זה בקבוצות לחברות במשפחה, אנחנו לא יכולים לדעת איזה אישה סובלת בשקט מהמצב הזה. אז איך נתמודדים עם אלימות נפשית, עם אלימות רגשית, עם התעללות, עם התעלמות, עם אלימות כלכלית, עם אלימות רוחנית, יש כל כך הרבה סוגי אלימות שבעצם הם הורסים את הנפש של האישה, ואנחנו רוצים לתת לך כלים איך להתמודד, איך לזהות ואיך להקים את השכינה שבתוכך מהפר. אף אישה לא אמורה להיות רימוסה, אף אישה לא אמורה לחיות בסבל מתמשך, יש פתרון, יש מענה, ואנחנו הולכות ממש לטהר את המרחב המשפחתי ולקבל כלים מדהימים. בעזרת השם נתראה שם, באהבה רבה שלך חווה שמילוביץ'.